מה קורה חברים? היום אנחנו משחקים. מה סרטון? בקלאש מה רויאל. סרטון? יש לנו 5 דקות וכבר עבר 2 דקות. בקלאש רויאל. מה? סרטון של 3 דקות? אולי נעשה מתקפה אמיתית. די, טוב, אל תעשה. יאללה, עשיתי! יואו! אני הולך להתכסח בפועל להקים את התח שלי. מה הוא עושה לי את זה? עוד לא. אני יודע שעוד לא. צריך באמצע. עכשיו, גם... פיירבול! יאללה. בוש, יקה, ליקה. יאללה, שים לו מסמסס. מסמסס לא גיידים? רגע. אולי תחליף. עכשיו בסדר? יאללה, נו תמשיך. כן, בטח. אני הולכת עליו. כן? עכשיו עשית. כן, עוד רע. מה? טוב, אני הולך להפסיד כאן. טוב, באמת אני הולך להפסיד חברים שם. אין מה לעשות. מר, תשים לו מתקפה. דם. שיט. טוב, זה לא נורא. פה, ביי. זה טוב. ופיירבול. טאנג'יק. בום שוקולקה. אתה לא תוריד אותו. אני אוריד אותו. יש לזה 5 חיים, יא דפוק. שים לו פשוט את הסמסס, הוא מהיר. נראה לי להוריד לפניך. מה היה לך פייר? טוב, יש לי אוג ריידר. זה כבר סבבה. עכשיו תתחיל לעשות מתקפה. אוג ריידר. פיירבול. הוא יתפק. ופיירבול. שמע, זה לא יעזור לך המתקפה הזאת. שמע. זה יעזור לו. זה יעזור לו אולי, אבל אני אקסח. לא בטוח. גם מיני פאקמן. גם מיני פאקמן. גואה. מיני פאקמן גו. שים לו מתקפה צד שני. בסדר אוויר. כאילו איזה אוויר. טוב! נו די! לא, אני אפסיד! אבל... אוי לו. ביי מיני פקה. לא, אתה תפסיד. נכון, בגללך. חבר'ה, אנחנו עדיין בסרטון, חבר'ה. נכון, יש! למה אתה בוכה בסרטון? לא יודע, כי אני דפוק, מדפק. דון, אני סדק, ונדק. אימא'לה. פאק, עוד שנייה ניצחתי אותו, היה לו 2 חיים בבית. באמת? עוד, מה היום? ניתן עוד ראון, מה אתה רוצה? דרגון זה לא עוזר בכלל. נכון, זה מה שמת? איזה ראש אתה, יו. לא ראש, זה זה ראש. וואי, פנטסטי. אלה, אף אחד לא ניצח. טוב, בוא נסיים את הסרטון הזה. טוב, חברים, סקתי קראוצ'ס, טוב. פתח אותה קודם. טוב, ביי, יאללה, עכשיו, טוב, אנחנו מקווים שנהנתם מהסרטון שלנו. זה הסרטון שלנו, יאללה ביי חבר'ה, יאללה ביי.